בעד, 25, נגד, 24, אני מבקש לא למחוא כפיים. זו כבר הפעם השנייה במושב הכנסת הזה שבה מפסידה הקואליציה בהצבעה במליאה. אלא שהפעם מדובר בהפסד מכוון שגרם סגן יושב ראש הקואליציה טופורובסקי כדי ללמד לקח את חברי הכנסת שלא נכחו במליאה. זה איזשהו משהו פנימי בשביל לוודא שכולם יהיו מאורגנים ומסודרים בהצבעות החשובות שיש לנו אולי כבר שבוע הבא לתקציב. חברי הכנסת, תתרחקו מהדוכן. אבל גם ההפסד המשונה הזה מתגמד ליד ההתקוטטות הפומבית בין גנץ למיכאלי, שניים מבכירי השרים, מי שמכריז הכרזות מדיניות באופן חסר אחריות בלי תאום, ומי שמאשר בנייה של 3,000 יחידות דיור ביוש, איך נאמר, רבין הוא לא, כך כתבו היום בעבודה, אחרי האמירות של שום כשגנץ הוציא ארגונים פלסטיניים מחוץ לחוק. האופן שבו נעשתה ההצהרה הזאת גרמה לישראל נזק גדול. בכחול לבן השיבו מי שקורא לסרבנות לגיוס שלא יטיף על אחריות מדינית וביטחונית. והשר עומר בר לב השיב, אף אחד בכחול לבן לא יטיף לנו על אחריות מדינית וביטחונית. כנסת ישראל, כנסת ישראל רבותיי. המתיחות בקואליציה הורגשה היום גם כשעלה החוק של הרשימה המשותפת להכרה בטבח כפר קאסם. אני כבר שלישית החוצה. שייך לממשלת נפתלי בנט מכחישת הטבח בכפר קאסם או שאתה נמצא לצדנו. בסופו של דבר הצביע רע"מ בעד החוק, וכך גם ג'ידא רינאוי זועבי ממרץ, יתר חברי מרץ נעדרו, וכך גם חברת הכנסת מראענה מהעבודה. החוק כמובן נפל, אבל אחרי ההצבעה של רע"מ בעדו, התפנה מנסור עבאס לתקוף את הליכוד ולהזכיר כיצד רצו לשתף איתו פעולה. אני רוצה להגיד לכם שותפות בין הליכוד לרע"מ וכתב אותו יואב קיש, אני לא אשכח. עכשיו אתם רוצים להציג אותנו כתומכי טרור? הדברים עוררו מהומה במליאה. אתה חרפה לבית הזה, תתבייש לך. בסוף עזבו כל חברי הליכוד את האולם במחאה נגד יושב ראש הכנסת לוי, שלטענתם מנע מהם להשיב לאבאס. בכל מקרה נדמה היום שהקואליציה הצליחה לערער את יציבותה בעצמה בלי עזרת האופוזיציה.